אני רוצה לגלות לך סוד. סוד מהספרים הקדושים. סוד שהרבה נשים לא יודעות. כתוב שבשמיים יש מקום שקוראים לו רחמים נסתרים. את הדרך למקום הזה פתחה לנו אמא רחל, האמא שבדרך. היא זכתה לפתוח לנו פתח בכוח זה שוויתרה, בכוח זה ששתקה, והקדוש ברוך הוא הבטיח לה, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, יש שכר לתפילתך. תדעי לך שרק לנשים יש כוח לגעת במקום הזה שקוראים לו רחמים נסתרים, ושפע שיורד משם יורד בשלמות. אז איך את נוגעת ברחמים האלה? אומר האדמו"ר מביאלה, שכשאישה מתפללת בכוונת הלב, כשאישה מתפללת בדמעות, היא נוגעת שם ברחמים האלה, וזוכה לישועות אדירות. וזו הסיבה שישבתי וכתבתי, וזיכה אותי הקדוש ברוך הוא להוציא לאור סידור לבת ישראל. סידור שירת חיי שפותח לך את הדרך, לגעת במקום שכולו רחמים נסתרים. הסידור הזה פותח את הלב ומלא חיזוקים ובאורים שמעוררים את הרגש, וכדי להשלים הוספתי השנה עוד מוצר מיוחד, לוח שנה נשי שבועי מעוצב, גדוש סגולות, חיזוקים, מתכונים מהממים, מחשבות ועצות טובות. וכעת, לכבוד הילולת רחל אמנו, האמא של התפילות, כל מי שרוכשת את הסידור ולוח השנה, נשלים לה את הסט והיא תקבל במתנה סדר הדלקת נרות שבת מיוחד שלא היה כמותו. וגם הוא מעוצב ויש בו כל מה שתצטרכי לשעה הכי קדושה בשבוע. יש בו תפילות חשובות, סגולות נדירות, והוא יזכיר לך בכל שבוע כשאת מדליקה נרות שהתפילה שלך נוסעת מהשפתיים שלך הישר לאמא רחל, והיא נוגעת יחד איתך במקום קסום שקוראים לו רחמים נסתרים, ואת זוכה לשפע, ברכה וישועה.